הגעתי ל-i24 News לפני 10 שנים, בהתחלה כמנהלת התוכניות, אחר כך מנהלת הערוץ בצרפתית, ובשנים האחרונות סמנכ"לית התוכן. אבל האהבה הגדולה שלי תמיד הייתה העולם הדוקומנטרי, לספר את הסיפורים האישיים והאנושיים שמאחורי החדשות. במהלך השנים האלה זכיתי לצלם כמה סרטים דוקומנטריים, אבל זה שריגש אותי במיוחד היה בדצמבר 2015, על גבול מקדוניה-סרביה. זאת הייתה תקופת שיא של משבר הפליטים. בעקבות מלחמת האזרחים בסוריה, ניסו להיכנס לאירופה עשרות אלפי פליטים מסוריה, מעיראק, מאפגניסטן כל יום, ואנחנו היינו באחד ממעברי הגבול האלה בכניסה לאירופה. And where are all these refugees right now? Outside. So we have around 2,000 refugees. אני זוכרת את הרגע הזה. לפנות בוקר, קור של אפס מעלות, אני ורן שני קצלם עומדים ומחכים, ופתאום הם מתחילים להגיע. אלפי אנשים, נשים, ילדים, תינוקות, זקנים, עם סמיכות, עם שקיות בידיים, חיים שלמים שהם הכניסו לתוך שקית, ועברו איתה מסוריה לטורקיה, דרך יוון למקדוניה, ועד שהגיעו לאירופה. ואני זוכרת שאמרתי לרן, תזכור את הרגע הזה, אנחנו מצלמים היסטוריה עכשיו. מאז לצערנו, סיקרנו ב-i24 News עוד הרבה משברי פליטים, בעקבות המלחמה באוקראינה, בעקבות רעידות האדמה בטורקיה. אבל את הפליטים ההם על גבול מקדוניה-סרביה, אני אזכור תמיד.